ערב טוב לכולם. נתחיל ללמוד מאמר דע את אלוקי אביך ועובדהו. מה שמקשים על הפסוק דע את אלוקי אביך ועובדהו, שמשמע שבשכל האנושי הוא להשיגו יתברך. זה מה שכתוב, דע את אלוקי אביך. והאמת היא שזה בלתי אפשרי כלל. אי אפשר להשיג את האלוקים. שלכן הצטווינו בחוק האמונה, שהיא נגד הידיעה. זאת אומרת, הציווי המרכזי הוא האמונה. והסיבה, בגלל שאי אפשר להשיג את הבורא. אז אם כן, הוא שואל, מה זה דע את אלוקי אביך? הרי אי אפשר לדעת אותו. או צריך להבין, רצון השם יתברך נעשה קודם לנשמע. כמו שכתוב, עושה דברו לשמוע בכל דברו. קודם לעשות ואחרי זה לשמוע. לשמוע הכוונה לתפוס. הגמרא אומרת שמיע לי, כלומר סביר לי. כשאני אומר אני שומע מה שאתה אומר, כוונה אני מקבל את מה שאתה אומר. אז הוא שואל, למה הבורא צריך שמקודם נעשה, כלומר מקודם נאמין ואחרי זה נבין? מה העניין כאן? ונראה לתרץ באופן שגם השכל הפשוט יודע ויחייב את חוק של הקדם העשייה לשמיע. כי הנה כל עבודתנו להשיג המטרה שלו לדבקה בו. ופשוט הוא שאי אפשר לגשמי להידבק ברוחניות, שזה הפך הטבע. והגם שהנשמה מלובשת בגוף חומרי, אולם אין זה ערך לדבקות אלוקית כמובן. ועניין הוא לדבקה בו, הוא שלאחר הרבה הזדחכות גוף וחומר, כדי שיהיה מסוגל להשפיע נחת רוח ליוצרו, שאז השם יתברך מכוננו בחוכמה בינה דעת, כדי שידע ציווי הדמרי דיעביד לה. אי אפשר לגשמי להידבק ברוחני. הגשמי זה לא הכוונה לחומר הגשמי כפשוטו, כי זה פשוט שהחומר הגשמי לא יכול להידבק ברוחני. אלא כשהוא אומר את המילה גשמי,
אז הכוונה לרצון לקבל הנאה ותענוג שבאדם, זה נקרא גשמי. האגואיסטיות שבאדם היא נקראת גשמיות. עכשיו כשהוא אומר את המילה גשמיות או גופני, אז הוא לא מתכוון לגוף הגשמי. זה פשוט שהגוף הגשמי לא יכול להידבק ברוחני. אלא הוא מתכוון לטבע האגואיסטי של האדם. הוא לא יכול להידבק ברוחני. והסיבה היא, כי הטבע האגואיסטי שבאדם, הוא הפוך מהטבע של הבורא. הטבע של הבורא הוא טבע של נתינה טהורה. לא כמו נתינה של בני אדם, שהיא נתינה תמיד מגמתית. נתינה על מנת לקבל. אלא הנתינה של הבורא היא נתינה טהורה, מתוך אהבה טהורה. והתורה מצווה אותנו ולדבקה בו. הדבקות משמעותה השתוות. אז לכן יש כאן עבודה עצומה שהאדם שנולד אגואיסט גמור, כפי שאומר הפסוק, עיר פרא אדם יוולד, אדם נולד חמור פרא, שהוא לא מבין שום התנהלות, אלא אם כן יש לו סיפוק ורווחים. אז שהיצור האגואיסטי הזה יתחבר עם הכוח שמנהל את כל היקום, שהוא כוח אלטרואיסטי טהור. אז יש כאן עבודה מאוד גדולה. לכן הוא אומר, אי אפשר לגשמי להידבק ברוחני. במילים אחרות, אי אפשר לנברא להידבק בבורא, אי אפשר לאוהב את עצמו להידבק באוהב את זולתו. אז לכן הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו מהפך גדול מאוד. נתן לנו מכשירים שונים בשביל לעשות את המהפך הזה. המכשירים הללו זה התורה והמצוות, שכל המגמה שלהם זה להוביל אותנו לאהבת אלוקים ואדם בצורה הטהורה ביותר. ודרך המכשירים הללו אנחנו יכולים להתקדם. זאת אומרת, אדם יכול לנסות
לתרגל תרגולים שונים לגבי אהבת זולתו, אבל המכשירים היותר מיוחדים לדבר הזה זה התורה והמצוות. כל התורה כולה מדברת למעשה על תיקונים שונים שהאדם צריך לתקן את עצמו בכדי לעשות את המהפך הזה. והמצוות, זהו תפקידם היחיד, לעשות את המהפך הזה. כל המגמה של התפילה למשל, זה ליצור בנו ריגושים שונים שיביאו אותנו לצרכים, להשתוקקות, לצמאון, להרגיש את בורא העולם, ולהרגיש את בורא העולם זה יכול להיות אך ורק דרך ואהבת לרעך כמוך. אז אני נותן דוגמה בעניין התפילה. אנשי כנסת הגדולה שהיו אנשים מזוכחים מאוד, הם קבעו את סדר התפילה הזה, כאשר כל המשפטים שכתובים שם כתובים מתוך רמת הזיכוך העצומה שהייתה להם. וכשאנחנו אומרים את המילים הללו ומפנימים את המילים הללו, זה אמור לפעול בנו ריגוש לשני כיוונים אפשריים. או דע לפני מי אתה עומד. אדם צריך לדעת שהוא עומד לפני כוח קוסמי בלתי מוגבל, אנרגיה של אהבה אינסופית, הכל יכול. וחצי מהתפילה בא להפנים אצלנו את הדבר הזה, שנקלוט מול מי אנחנו עומדים ומול מי אנחנו מתפקדים. כי זה לא דומה לשום דבר אנושי שאנחנו מכירים. זה הרבה הרבה מעל החוויות האנושיות שאנו מכירים. והחצי השני של התפילה בא ליצור אצלנו תחנונים ובקשות מעומק הלב, שהבורא ייתן לנו את הכוח האל-טבעי של אהבת זולתו. כי מצד הטבע זה בלתי אפשרי אצלנו. מצד הטבע אנחנו יכולים לעשות סוגים שונים של פרויקטים והתנדבויות והרבה מאוד מעשים טובים ומועילים, אבל להגיע למצב של אהבה תאורה זה דבר אל טבעי, ובכדי לזכות לזה צריך אור אלוקי. אז אני רוצה רק להראות דוגמה, רק דוגמה שהתפילה אמורה להביא אותנו לזה. מתפללים 3 פעמים ביום, 3 פעמים ביום. בכל תפילה ותפילה אנחנו אמורים לעשות סוג מסוים של ריכוז ומדיטציה והשקטה עצמית,
להתחבר לטקסטים הללו שנכתבו על ידי אנשים קדושים ומזוכחים, להתנתק מכל העניינים האחרים ולהזין את עצמנו א' בגדלות האלוקית, שלזה אני קורא בקיצור דע לפני מי אתה עומד, וב' בקשה מעומק הלב שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו את הזכות הזאת לאהוב אחד את השני באהבה טהורה לחלוטין, בלי שום רצון ברווחים עצמיים. זה נקרא ולדבקה בו, להידבק בבורא. וכל המצוות כולם הם כאלה. המצווה של הנחת תפילין, אדם שהוא מניח תפילין הוא צריך להפנים מה כתוב שם באותם תפילין. שם כתוב דע לפני מי אתה עומד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. את זה שמים על הראש מתוך תפילה שזה יכבוש את מחשבותינו, ואת זה שמים על היד כנגד הלב מתוך תפילה שזה יכבוש את רצונותינו ואת הרגשתנו. ומה עוד כתוב שם באותם תפילין? שם כתוב עניין של יציאת מצרים, הכוונה לצאת מהעולם הצר האגואיסטי שלנו. וכשמניחים תפילין באופן הזה ומתפללים, אומר הזוהר הקדוש חוק בעובדה דילטטה התער עובדה דילאלה, על ידי מעשה תחתון מתעורר המעשה העליון. כלומר, על ידי שאדם עושה פעולה גשמית מתעוררת הפעולה הרוחנית. איפה היא הפעולה הרוחנית? בנפש האדם, לא בשמיים. אנחנו צריכים להיות ממוקדים במשימה הזאת, שדרך המצוות כולם אנחנו צריכים לעשות שינויים בנפש שלנו, בתודעה שלנו. אז אלוקי העולם נתן לנו את התורה והמצוות השונות בכדי שיהיה לנו יותר קל להתרכז ולפעול את הדבר הזה. וגם התורה היא מרוכזת רק בעניין הזה. התורה היא לא ספר היסטוריה. רבי אלעזר אומר בכמה מקומות בזוהר, טיפח רוחו של מי שאומר שהתורה היא ספר היסטוריה, ספר של סיפורים. הוא מעלה כללות נמרצות על אדם שמחלל את הקודש בצורה כזאת. אין בתורה סיפורים, אלא רק לבוש של סיפורים שונים. והזוהר הקדוש עוזר לנו לפצח את כל הסיפורים הללו ולראות איך הם באים
לתקן אותנו. ניקח לדוגמה את פרשת השבוע. יש לי עצה לכל מי שהוא עייף, לעמוד. אם זה חשוב, אז תעמדו. ואם זה לא חשוב, אז תשנו. אני יודע שאתם אחרי יום עבודה, הדברים ברורים לי, אבל מדבר איתכם אדם שעמד במשך 14 שנה. 14 שנה. השיעורים אצל מורי ורבי זצ"ל היו מתחילים ב-2 בלילה. והיה חבל לי מאוד להפסיד כל מילה שיוצאת מהפה שלו. אז אני עמדתי. כשמאוד עייפים אפשר גם להירדם בעמידה. אבל אני עמדתי. כי אם זה חשוב, אז צריכים לעמוד. לעמוד דום לכבוד החשיבות של הדברים. סתם עצה טובה. כל אחד יכול לעשות מה שהוא רוצה. אבל לפעמים אדם לא חושב על זה. אז אני אומר עצה טובה. ואתם תעשו מה שאתם רוצים. פרשת נוח. הקדוש ברוך הוא מביא מבול מים. אז הזוהר אומר שהמים האלו הם מים הזידונים. מלא הכוונה כפשוטו, שבאמת היה כאן צונמי של מים גשמיים, אלא הזוהר אומר שמדובר על מים הזידונים, שזה הסית רעך. פסוק בתהילים אומר לגבי המים האלו, ברוך השם שלא נתננו טרף לשיניהם. שואל הזוהר, למים יש שיניים? ראיתם פעם מים עם שיניים? אז הוא אומר, מדובר על הסית רעך. והסית רעך מכונה מים, בגלל שהמושג הזה מים מייצג שתי שאלות כלליות. מה ומי? שתי שאלות יש במילה הזאת. מה וים מי? מה העבודה הזאת לכם? זה הגוף שלנו שואל. כשאדם רוצה להביא את עצמו לעבודה הגדולה הזאת של אהבת אלוקים ואדם, אז ככל שהוא עושה את זה בצורה יותר קיצונית, הגוף שואל, מה העבודה הזאת לכם? נפלתם על הראש? השתגעתם לגמרי? מה העבודה הזאת לכם? למה לך להיות משונה? תהיה כמו כולם. כולם מחפשים רק ליהנות מהחיים. ומי? זה מי השם אשר אשמע בקולו. שתי שאלות מרכזיות. מה העבודה הזאת לכם? כאילו כל העבודה בתורה ומצוות, יש כאן 1,000 שאלות פרטיות ותת פרטיות. מי החליט שהתורה היא אמת? מי החליט שהמצוות הם אמת? מה העבודה הזאת לכם? אולי זה הכל סיפורי סבתא שאיזה מישהו המציא. ומי הוויה אשר שמע בקולו? אתה אומר שיש פה בורא, מי אומר שיש פה בורא בכלל? ואתה אומר שהוא טוב ומיטיב? בורא כזה שגורם לשרוף אנשים, לחתוך ראשים של תינוקות ולאנוס נשים בצורה ברוטלית ביותר, זה נקרא הטוב האמיתיב? מי השם אשר ישמע בקולו?
שתי שאלות עקרוניות, וזה נקרא מים הזידונים. ואומר הזוהר הקדוש, שהקדוש ברוך הוא מציף את עולמו של האדם במים האלו. ככל שהאדם נעשה יותר ויותר מרוחק ממנטליות קדושתית, אז יש יותר ויותר מחשבות כאלה, שאלות, ספקות כאלה. אז מה הפתרון? הפתרון הוא להיכנס לתיבה. אומר הזוהר הקדוש, התיבה היא מדרגת האמונה. להיכנס לתוך האמונה. מי שרוצה להינצל מהמים הזידונים, צריך להיכנס לתוך מדרגת האמונה. יש בית ויש תיבה. בית זה בית יו תף. תיבה זה הפוך. תף יו בית. הפסוק אומר, בחוכמה ייבנה בית. המושג של בית מראה על מציאות מיושבת, מסודרת, הגיונית. בחוכמה ייבנה בית. אבל תיבה זה מציאות לא הגיונית. לכן היא כתובה מהסוף להתחלה. תף יוד בית. אז אם אדם נמצא בצונמי כזה, של שאלות וקושיות שכליות, או של רגשות נוראיות בעקבות מה שחווינו כאן, אז אין שום ברירה אלא להיכנס לתוך אמונה. מה זאת אמונה? האמונה זה מחוץ לקופסה. כשאדם פועל מחוץ לקופסה, כאשר אין לו ברירה, ואם הוא מנסה להבין דברים, הוא רואה שאי אפשר להבין, וכאשר הרגשות שלו מתפוצצים לחלוטין מרוב כאב ומרוב ייסורים, והוא רוצה להציל את עצמו מהמבול הזה, מבול לשון בלבול, אז הוא חייב להיכנס לתוך צורת חיים שהיא מחוץ לקופסה. כלומר, אני לא מנסה להבין את הדברים הללו בשכל, כי זה אי אפשר. אי אפשר. אני לא מנסה להבין אותם, אני לא מנסה להרגיש אותם, אלא אני הולך למעלה מהשכל ולמעלה מההרגשה. כוח אלוקי שמעלה אותנו מעל הטבע, מחוץ לקופסה. זה מחוץ לקופסה האמיתי של היהדות. כאשר אנחנו נמצאים לפני זוועות מטורפות כאלו, ועדיין אנחנו צריכים לומר שהבורא הוא טוב ומיטיב. ואיך זה יכול להיות? אנחנו לא יודעים. לא יודעים. דבר אחד אנחנו כן יודעים, שלאורך כל שנות ההיסטוריה היהודית, הגיעו גברים ונשים לחיבור עם הכוח האלוקי העצום הזה, ואחרי שהם הגיעו לחיבור איתו, הם מסרו לנו שהוא הטוב האמיתיו. מתוך החיבור שלהם. ועוד דבר הם מסרו לנו, שכל זמן שאתם חיים, חיים אגואיסטיים לתועלת עצמכם, לא תוכלו להבין את זה. ורק כאשר אתם תתרוממו לאהבת אלוקים ואדם, אז תוכלו לראות
שהבורא הוא טוב ומיטיב בכל עניין, בכל מצב ובכל תרחיש. אלו הם ההוראות שקיבלנו מגברים ונשים לאורך כל שנות ההיסטוריה. זה מתחיל מהתנך וזה עובר לאורך כל שנות ההיסטוריה עד ימינו אלו. אנשים שהלכו לפי ההוראות, חוקים ומשפטים של התורה, נטרלו את האגו שלהם והגיעו למצב של אהבה תאורה, הם אלו שמוסרים לנו את כל המידע הזה. ואי אפשר באמת לתקשר עם האלוקים אלא בעיקר רק דרך שני המכשירים הללו, אהבה בלב ואמונה במוח. אם כן, נדרש מאיתנו כוח עצום, עבודה שלמעלה מכוח האנושי, בכדי להגיע לחיבור עם הבורא. זה לא יכול ללכת בקלות. אנחנו רואים בגשמיות שככל שאדם רוצה לקנות משהו יותר יקר, הוא צריך לשלם יותר. לא מקבלים שום דבר בקלות. אנחנו רואים שאם אדם רוצה להגיע למיומנות מסוימת, למשל להיות רופא, צריך ללמוד הרבה ולעשות סטאז' הרבה שנים, צריך לשלם חזק מאוד בכדי לקנות כל קניין. ככל שהקניין יותר גבוה, התשלום יותר גבוה. ממילא נבין שלעשות את הבלתי יאומן, שכל אחד ואחת מאיתנו יגיע למצב שהאלוקים, הכוח הבלתי מוגבל הזה, יהיה נוכח בתוך התודעה שלנו בנוכחות פשוטה, זוהי עבודה גדולה מאוד. ונוכחות פשוטה, אני מתכוון שכמו שאנחנו חווים אחד את השנייה כאן עכשיו בצורה הפשוטה ביותר, אנחנו לא צריכים להתאמץ שום התאמצות לחוות אחד את השנייה, זה נעשה בשיא הפשטות. כך אנחנו צריכים לחוות את האלוקים בדיוק באותה צורה ובאותה פשטות, על ידי פיתוח של שני המכשירים הללו, אהבה בלב ואמונה במוח. זה ברור או שיש שאלות על זה? כן. האמונה. גם אהבה. האם האהבה היא באה מחיסרון, או שהיא משהו שהיא לא באה מחיסרון, בגלל השתבות הצורה, אז משהו מעל הטבע לך, משהו מעל המציאות שלך. כל היהדות היא על-טבעית. היהדות כולה היא למעלה מהטבע. מי שמוכר לכם יהדות טבעית, הוא משקר. יש בתוך התת מודע שלנו נפש אלוקית. יש בנו כוח אלוקי
של אהבה אמיתית. זה נמצא בתת מודע של כל איש ואישה. הנקודה היא שדרך התורה והמצוות אנחנו לומדים איך להוציא את הנפש האלוקית הזאת מהעלם אל הגילוי, מהתת מודע אל המודע. זה המגמה של התורה והמצוות. כלומר, זה לא אימפורט, זה לא יבוא, זה נמצא בתוכנו. לא צריכים לנסוע לשום מקום, זה נמצא בתוכנו. ועל ידי שלומדים את לימודי הנפש שלנו, אנחנו צריכים ללמוד איך הנפש שלנו מורכבת, האישיות, הרצונות שלנו, התודעה והתת מודע שלנו, וללמוד אחרי זה איך אנחנו מעוררים את האוצרות שנמצאים בתת מודע, שהם היהדות עצמה. אז ככה שזה נמצא באופן פוטנציאלי, לכולם יש את זה, אבל אדם יכול להישאר קבור כל שנות חייו בלי להיות מודע לכוחות האוהבים, התיאורים שנמצאים בו. לכן צריך ללמוד את זה ולתרגל את זה. כאשר המים הזידונים גוברים ואדם לא נכנס לטבע, אז המים הזידונים בולעים אותו ומשמידים את כל המציאות כולה. זה פחות או יותר מה שחווינו כאן. אנחנו היינו כאן תחת שליטת המים הזידונים. כאן התרחשה מלחמת אחים. כאן הייתה אלימות וברוטליות גדולה של כולם נגד כולם. זאת אומרת, הייתה כאן התעלמות מוחלטת. לא משנה מה הסיבות, אבל הייתה כאן התעלמות מוחלטת מהנפש האלוקית שבאדם. מה שכיכב כאן זה הנפש הבהמית. אז הגענו למצבים של מלחמת אחים ממש, עם כל האפקטים שלה. וזה נקרא מבול. זה מבול מים. וזה הציף את התודעה הלאומית כאן, ופיצח ופיצץ כל חלקה טובה. להיכנס לתיבה לא ידענו, כי כאן צריכים פעולות קיצוניות ביותר, לסובב את העגל לכיוון ההפוך ב-180 מעלות. וההתנהלות שלנו היא הייתה שגויה לחלוטין. מכיוון שזאת הייתה התנהגות, אנחנו בעצמנו פעלנו את כל הזוועה הזאת שהייתה פה. כי כך מסביר הזוהר הקדוש, שהכוח האגואיסטי שבאדם זה נקרא אומות העולם שבאדם. והנקודה האלוקית והאהבה הטהורה שעליה דיברתי הרגע, היא נקראת הכוח הישראלי שבאדם. המשימה שלנו
זה להשליט את כוח ישראל שבתוכי על אומות העולם שבתוכי. להשליט את ההסתכלות הטובה, האוהבת, המפרגנת, המכבדת, המכילה, להשליט אותה על כוחות הרשע שבתוכי. זו המשימה. בשביל זה באנו לעולם. ואם אנחנו לא עושים את זה, אלא אנחנו עושים את ההפך, משליטים את כוחות הרשע על הכוחות הטובים שבנו, שוללים את כולם, כל מי שלא בדעתי שוללים אותו, קוראים אותו, מבזים, מקללים, מגדפים, אז אנחנו נותנים שליטה מוחלטת לאומות העולם שבתוכן. עכשיו, הזוהר הקדוש אומר בצורה מדעית מדויקת, העולם בנוי מעגלים מעגלים, וכל אחד מאיתנו הוא כמו תחנת ממסר. אנחנו משדרים לכל המעגלים. שאלה אם אנחנו משדרים אהבה או שאנחנו משדרים רשע. מה אנחנו משדרים למעגלים? אז כל אחד צריך לעשות ביקורת על עצמו. זה לא שאנחנו צריכים לעשות ביקורת על אחרים, אלא ביקורת על עצמי. אבל אנחנו צריכים לדעת בדיוק גמור, שאם אנחנו משדרים שידורי רשע, זה מפעיל את כל כוחות הרשע שנמצאים בעולם. והעולם בנוי מעגלים מעגלים. יש מעגלים שכוחות הרשע מתבטאים שם בצורה של הלבנת פנים וכדומה. יש מעגלים שכוחות הרשע מתבטאים בצורה שראינו בשמחת תורה. אבל כך אומר הזוהר הקדוש, אני לא מדבר כאן ברמה הגשמית. ברמה הגשמית, אז אלו שאחראים על השטח מבחינה ממשלתית, צבאית וכו', הם שיעשו את הביקורת שלהם, את המסקנות שלהם. אבל אני מדבר מבחינה רוחנית. ומה שאנחנו לא תופסים זה שהבחינה הרוחנית היא הרבה יותר קריטית מאשר הגשמית. את זה אנחנו לא מבינים. אנחנו חושבים שהעיקר זה הגשמיות, הרוחניות זה ככה אוויר, רוחניות, רוח, זה אוויר הכל. אבל הזוהר קובע שהעולם הרוחני הוא העולם האמיתי, ושם מתרחשים ההכרעות השונות, והעולם הגשמי הוא רק פועל יוצא ממה שקורה בעולם הנפשי שלנו. אז אנחנו צריכים לדעת בביטחון גמור שהזוועות הללו שלא ראינו כמותם מהשואה שהייתה באירופה, זה בא מזה שכל אחד מאיתנו משדר שידורי רשע למרחב. יותר בקול רם קצת. זו שאלה שאני אוהב. למה אני אוהב שאלה כזאת? כי זאת שאלה פרקטית.
השאלה היא איך משנים את זה. ארבעה מילים, איך משנים את זה. תשובה. קודם כל צריכים ללמוד, זה דבר ראשון. אם אדם לא לומד נהיגה, הוא לא יודע לנהוג. צריך ללמוד תיאוריה וללמוד מעשי. כל דבר מתחיל מלימודים, ואחרי זה יש גם פרקטיקה. בזוהר כתוב שאם לא נלמד את הפנימיות, את חוכמת הקבלה, לא נוכל לצאת מגלות לגאולה. זה לא רק שלא נוכל לצאת מגלות לגאולה, אנחנו גם לא נבין בכלל שאנחנו בגלות. ואנחנו בגלות גדולה מאוד, כל המגזרים, חרדי, הדתי-לאומי והחילוני, כל המגזרים נמצאים בגלות גדולה, כל אחד במשבצת שלו, והסיבה היא סיבה אחת לכולם. כיוון שערך החיים האמיתי הוא ערך החיים של האדם, והאדם זה לא הגוף, הגוף זה לא האדם בכלל, הגוף זה רק מעטפה על האדם, והאדם עצמו ישות רוחנית שנמצאת בתוך הגוף הזה. אז ממילא נבין שערך החיים האמיתי הוא לימודי אדם, לא מה שקשור לגוף, אלא מה שקשור לאדם, והאדם הוא ישות רוחנית. לכן חובה עלינו ללמוד לימודי אדם. קודם כל, דבר אלמנטרי לדעת מי אני בכלל, והכוחות הרעים שבי, והכוחות הטובים שבי, להכיר אותם, לתרגל אותם, לחיות אותם, להבין אותם. זה א' ב'. ואחר כך באמצעות התורה והמצוות, כל מצווה ומצווה היא אמורה לפרוט על מיתר אחר בנפש האדם, להשקיט את כוחות הרשע ולהפעיל את הכוחות הטובים שישנם בנו, אבל להפעיל אותם. נתתי לכם דוגמונת קטנה, דוגמית קטנה, איך הזוהר הקדוש לומד פרשת נוח. הוא לא לומד את זה בתור סיפור, הוא לומד את זה בתור תרחיש נפשי, לא בתור היסטוריה, אלא המבול הזה קיים אצל כל אחד ואחת מאיתנו היום, עכשיו. והוא מלמד אותנו מה זה המבול הזה ואיך ניצלים ממנו. וככה הזוהר עובר פסוק אחרי פסוק ומסביר את זה בנפש האדם היום, עכשיו, לא משהו מלפני 4,000 שנה, סיפורים. וכאן מונחת גלות גדולה מאוד, שמה ששמעתי בגן בגיל 5, אני עדיין שומע את זה בגיל 50 ו-70, והתת רמה הזאת והפרימיטיביות הזאת היא זאת ששולטת. וככה מוכרים לנו את היהדות, בצורה פרימיטיבית כזאת. זה גלות. אז לכן התשובה לשאלה זה קודם כל לימודים, ללמוד. ויש לנו ספרים, ויש לנו גם הרבה מאוד שיעורים, יותר קצרים, יותר ארוכים, יותר קלים, יותר עמוקים, שעוסקים בדברים הללו.
זה אחד. ושתיים, המשנה אומרת, עשה לך רב וקנה לך חבר. אם אנחנו חפצי חיים ואנחנו רוצים שהחברה הישראלית תעלה על דרך המלך ושלא נחווה זוועות כאלו יותר גרועות ממה שהיה פה בשמחת תורה, והזוועות שלפני הזוועות, מלחמת אחים, שעדיין היא קיימת, רק ספגנו פה מעלומה בלתי אפשרית, אז כולם התחילו להתרוצץ פה במרחב עם סוגים שונים של יזמות לפעולות וולונטריות כאלה ואחרות. אבל אני אומר לכם בביטחון גמור, שאם לא לומדים את הדברים הללו, אז א', זה יפה מאוד וחשוב מאוד כל הפעולות וההקרבה ומסירות הנפש. באמת עם ישראל הוא עם יקר מאוד, אבל אם לא לומדים את הדברים האלו, אז זה הכל יהפוך להיות dust in the wind, רק אבק יישאר מכל זה. וכבר עכשיו בימים האלו אני מתחיל לראות שחוזרים הגורמים השונים לטקסטים הישנים של גידוף וכללות ועריפת ראשים. זה כבר קצת נרגע המצב, אז חוזרים למנטרות הישנות, ואנחנו לא נשרוד את זה. לפי המדע המדויק הזה של חוכמת הקבלה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אם תלכו איתי בקרי, אני אלך איתכם בחמת קרי. זאת אומרת, אם אתם תתנהגו בצורה שמשדרת שמה שהיה בשמחת תורה, בסדר, זה היה כשל, זה היה מקרה כזה, מקרה, כולם נרדמו בשמירה, אז הוא אומר, אם אתם תלכו איתי בקרי, אני אלך איתכם בחמת קרי. וזה לא צחוק. עם הקדוש ברוך הוא אי אפשר לצחוק ולהתבדח. יש כאן ישות אלוקית, אינסופית, שהיא בראה את היקום הזה עם מטרות מוגדרות לחלוטין, והיא לא תוותר לנו. לא תוותר על המטרות שלה. והמטרות הם שתיים. אחד, אהבת אלוקים ואדם, במוח אמונה ובלב אהבה. האמונה והאהבה זה שני חצאים של מטבע אחת. כי אם אני אוהב את אשתי, אני גם מאמין בה. לא יכול להיות שאני אוהב אותה ולא יאמין בה. זה רק פשוט מתחלק מוח ולב, אבל זה שני חצאים של מטבע אחת. ושתיים, אחרי התיקון שאנחנו צריכים לעבור, הבורא רוצה לתת לנו את התענוגים הגדולים ביותר, שזה התפשטות אור אלוקותו בתוך התודעה שלנו. אלו הם שני הדברים. אז בכדי לעשות את השינויים הללו ש... מה השם? נילי. שנילי שאלה. אז אמרתי, תשובה אחת זה לימוד, תשובה שנייה זה עשה לך רב וקנה לך חבר. שהכוונה היא שצריכים אנשים שמבינים את האמרג'נסי של הדברים האלה שאני מביא לכם מהזוהר להתחבר. אדם לבד זה כמו טיפה בים שהולכת לאיבוד. צריכים להתחבר, להקהיל קהילות,
בכל עיר ועיר ובכל שכונה צריכים ליצור קבוצה שרוצה לפעול בדרך הזאת. כמו אנשים שמכורים לאלכוהול או מכורים לסמים או מכורים לפורנוגרפיה, בכל העולם כולו יסדו דרך הבראה של התקהלות. המכורים למיניהם נפגשים כמה פעמים בשבוע, יוצרים חברה. החברה, ההתקהלות האיכותית, לא התקהלות חיצונית, התקהלות פנימית, להתחבר באמת נשמות לנשמות. ההתקהלות של המכורים היא איכותית מאוד, הם מביאים את הכישלונות שלהם ואת ההצלחות שלהם ומדברים על זה, ואיש את רעהו יעזור ואיש לאחיו יאמר חזק. יש כאן שני כוחות הכרחיים, קוראים לזה רב וחבר, כלומר מנהיג וקהילה. ההתחברות שבין אנשים נותנת כוח גדול מאוד וגיבוי גדול מאוד לפרט, וגם צריכים לידרשיפ, צריכים הנהגה. כך חז"ל קובעים, אפילו מכולת קטנה אי אפשר לנהל בלי מנהיג. לא יכול להיות כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אלא צריך להיות אדם צדיק שמסור לחברה, אלטרואיסט, שהוא ינהיג את כל העסק הזה. חייב להיות כזה דבר. כן, מה רצית לשאול? מה השם? יערה. אבל אל תצביעי למעלה. הרוחניות היא לא למעלה. הרוחניות היא למטה. הרוחניות היא בתוכנו. מה התפקיד של הגוף, את שואלת? ומה רצית לשאול חן? אני לא שומע. כן. לא שומע. בכל עם ישראל. חוק ההתפתחות זה איסורים גדולים מאוד, וזה מה שאנחנו חווים. היצור האנושי נמצא מתחת למכבש האלוקי, והוא מתייסר באיסורים היומים תוך כדי ההתפתחות שלו, והדברים באמת הולכים לאט מאוד ועם כאבים איומים. זאת אומרת, החברה הישראלית חובה איסורים גדולים מאוד שהולכים ומתגברים גם. הולכים ומתגברים.
אין לאנשים מושג באמת מה לעשות. בעל הסולם כותב בכתבים שלו, הוא כתב תוכניות לחברה העתידית, וכדאי מאוד שיהיה את זה לכל אחד וללמוד אותם, תוכניות מפורטות איך צריכה להיראות החברה העתידית. אז הוא כותב שמנהיגי הדור חייבים לשלוט בחוכמת הקבלה, כי הקבלה מתארת בפנינו את התוכנית של העולם הזה, תוכנית מתאר של העולם הזה, גם של המדעים המדויקים, גם של מדעי החברה, גם של מדעי הרוח. כל זה נמצא בתוך חוכמת הקבלה, זה התוכנית שלנו. ואתה לא יכול להפעיל שום פעולה אם אתה לא יודע את התוכנית. קבלן לא יכול לבנות אם אין לו את התוכניות מאושרות על ידי מהנדס. אז מה שאת קוראת חוק ההתפתחות זה איסורים גדולים מאוד, ויש אלטרנטיבה של דרך תורה. מנסים לקרב לדעת ההמון את דעת התורה, שלאט לאט אנשים בצירוף האיסורים עם צירוף המדע הרוחני יתחילו להשתנות לאט לאט. וצריכים רחמי שמיים מרובים, זה בלי ספק. ובשביל שיהיו רחמי שמיים את צריכים תפילות, ותפילות זה לא נקרא מ שאני אומר בסידור, זה לא תפילות, אלא תפילות זה מצב נפשי עמוק, חוויה רוחנית עמוקה שמסוגלת לתקשר עם הכוח האלוקי, זה תפילות. רק רגע, בקשר לשאלה של יערה, מה התפקיד של הגוף? את הכנסת בתוך השאלה גם הרגשות שונות גופניות, כמו שמחה, כעס, עצבים, סטרס וכולי וכולי, כשאת נפגשת עם אנשים כאלה ואחרים. הגוף שלנו הוא בסך הכל חבילה של קבלים, זה הכל, קבלים של דם, שרירים, גידים ועצבים. עכשיו, הגוף זה מימוש פיזי של הנפש. האדם הוא הרצון. שאלה אם אתה רוצה לקבל או אתה רוצה לתת. זה כמו רובוט שאתה מפעיל אותו על ידי לחיצות כפתור, או אפילו על ידי דיבורים. היום אפשר להפעיל דברים על ידי דיבורים. אז הרובוט שולח את היד ולוקח את הכוס קפה, כי אני רוצה לשתות. אז הרצון שלי מפעיל את הדברים. רצון לקבל או רצון לתת? כשהרצון לקבל מאוכזב, זה מתבטא בצינורות שלנו בצורת סטרס. כל מיני חומרים מופעלים מהמוח. פתאום נהיה לנו יגון,
או עצבות, חומרים מופרשים מהמוח. אבל מי שולט על כל זה? האדם, הרצון. והרצון מתחלק רק לשניים, אני רוצה לקבל או רוצה לתת. מבחינה רגשית אנחנו מגדירים רוצה לקבל כאהבה עצמית, רוצה לתת כאהבת הזולת. הגוף הגשמי זה בכדי לאפשר לנו שינויי מצבים. כי הגשמי הוא זמני. הרוחני הוא לא זמני. לכן הנשמה הרוחנית מלובשת בגוף גשמי, בכדי לאפשר לנו רשע וצדק, עצב ושמחה, יעלו שמיים וירדו תאומות. את זה מאפשר לנו הגוף הגשמי, מפני שהגשמי נמצא במרחב הזמן, והוא נתון לשינויים אפילו כל דקה. אז בכדי שאנחנו נוכל לחוות את העליות והירידות הללו בצורה קיצונית ביותר, לכן ניתן לנו הגוף. שחלק מסוים מהזמן נהיה תחת שליטת הרשע, מבול מים הזידונים, ומיד נרוץ לתוך התיבה ונחווה שם כוחות תיאורים של אמונה ואהבה, ושוב חוזר חלילה, אנחנו נופלים ויורדים. כל זה בכדי לאפשר לנו את השינויים, כי יתרון האור ניכר דווקא מתוך החושך. אין שום אפשרות לחוות את הטוב בלי רשע, את האור בלי חושך. כל דבר ניזון מההפך שלו. אבל בכדי שהרשע לא יהיה נצחי, אלא זמני, לכן הכל ניתן לנו במסגרת הגשמיות. העולם הזה, עם הגוף הפיזי, עם כל האלמנטים שלו. זו הסיבה. כן. איך בעצם? שתי שאלות. שאלה אחת, מה לעשות עם זה שכל אחד חושב שהאמת נמצאת אצלו דווקא? התשובה היא הנפש האלוקית שבאדם, בזמן שהיא חיה ונוכחת, אז המציאות האלוקית אומרת, כשם שאין פרצופיהם דומים זה לזה, כך אין דעותיהם דומות זו לזו. ולמה האלוקים עשה כך? מפני שכל אדם מביא לעולם ערכים מיוחדים, אינדיבידואליים, שרק הוא יכול להביא אותם, ואין שום אדם בעולם שיכול להביא אותם. כי אין אדם דומה לחברו. המרקם
הנפשי בעיקר אני מדבר, לא על ה-DNA הגופני שגם הוא שונה, אבל אני מדבר על ה-DNA הנפשי. ה-DNA הגשמי, הפיזי, הוא פועל יוצא מהרוחני. והכוח האלוקי רוצה שכל אחד יביא לעולם נוכחות אלוקית שונה. האור האלוקי הוא כמו חשמל. חשמל עצמו הוא אנרגיה שאין לה זהות. אין שום זהות לחשמל. אין שום צביון. והוא מתגלה לפי הכלים שאנחנו נותנים לו. אם אנחנו מחברים לחשמל מקרר, אז הוא פועל קירור. ואם אנחנו מחברים לו תנור, אז הוא פועל חימום. והמקרר לא יכול לחמם, והתנור לא יכול לקרר. כל מכשיר וכל כלי יש לו תפקיד אחר, והוא מוציא לפועל את החשמל בצורה אחרת. אנחנו לא יכולים לוותר על שום מכשיר, כי כל מכשיר עושה פעולה אחרת. אותו דבר האור האלוקי. האור האלוקי הוא אחד ופשוט, והוא מתגלה לפי הכלים. לכן כל איש וכל אישה הם שונים, מפני שיש כאן אינטרס אלוקי שהאלוקי מתגלה במיליארדי צורות. וזה היופי הגדול, כאשר האלוקי מתגלה במיליארדי צורות. ואי אפשר להגיד, התנור לא יכול להגיד שהמקרר הוא לא אמת. והמקרר לא יכול להגיד שהתנור זה לא אמת. אותו דבר גם פה. אי אפשר לומר שהאמת נמצאת רק אצלי, מפני שהאמת היא עניין הנוכחות האלוקית, והנוכחות האלוקית היא אך ורק לפי הכלים. את זה אנחנו כולנו צריכים ללמוד. וכשלומדים את זה, אז צריכה להתרקם השתוקקות, לשמוע מה אתה אומר ומה את אומרת. זה שאתה אומר משהו אחר ממה שאני אומר, זה מצוין. כי אני רוצה לדעת בדיוק איך האלוקים מאיר בך ואיך הוא מאיר בך. זה חשוב לי לדעת. כי האמת היא לא רק אצלי, אלא האמת האבסולוטית נמצאת אצל כל אחד ואחת. זהו, זה דבר מוחלט. אז על ידי הלימודים האלה, אנשים יתחילו לצחוק. מה זאת אומרת שהמקרר יבוא ויגיד שהתנור אין לו אמת? בדיחה, זה בדיחה. אותו דבר גם כאן, הדעות השונות ותפיסות העולם השונות, לכולם יש מקום, כולם באים מה-DNA הנפשי, ומצד האמת כולם צריכים לשבת עם כולם ולשמוע טוב טוב מה הוא אומר. מה אני אומר אני יודע, אבל מה הוא אומר זה צריך להיות יותר חשוב לי ממה שאני אומר. כך אפשר לבנות חברה. וכך גם אפשר לייסד זוגיות. הכישלון של הזוגיות בדור הזה הוא בדיוק זהה לכישלון החברתי. בדיוק אותו דבר. רווקות מאוחרת זה בגלל
שהרצון לקבל האגואיסטי של האדם שולט עליו, וכל אחד מחפש בדיוק בדיוק כפפה שתתאים ליד שלו בדיוק בדיוק. אבל אין דבר כזה. לא היה ולא יהיה דבר כזה. הרווקות המאוחרת היא תוצאה מהבנה שגויה של החיים. מבינים את החיים בצורה שגויה לחלוטין. הזוגיות והאהבה בין בני הזוג היא תולדה מעבודה עצמית, מלימודים פנימיים ועבודה עצמית. זה יכול להביא את ההרמוניה, את הזוגיות ואת האהבה. וללכת לחפש את זאת שתתאים לי ושהיא בדיוק, זה פשוט בדיחה. באים אליי גברים ונשים ואני שומע את הלך המחשבות שלהם. אם זה לא היה כואב, אז הייתי מתפוצץ מרוב צחוק. זאת אומרת, הוא רוצה, הוא יורד לרזולוציות, שאני מגזים, כן, אבל שהיא בדיוק, גם היא, היא צריכה לאהוב קפה הפוך בדיוק כמו שאני אוהב קפה הפוך. ככה לרזולוציות כאלה יורדים. וזה הכל טמטום, זה הכל. עוד פעם? צריך שיש שוני. יפה שיש שוני. יפה גם בהשקפה, כן. גם בהשקפה. כן. לכל אחד השקפה שונה. וצריכים לחיות ביחד וללמוד את היופי שיש בהשקפה של השני. יש יופי גם אם זה השקפה שהיא לא תורנית, כן. לכתחילה לא. אבל לא צריכים לרדת לרזולוציות של הקפה. להתחילה ודאי שעדיף שיש שני דתיים. אבל גם כך, זה שני דתיים. עכשיו היה לי פה ביום האחרון, לפני יום, יומיים, איזה זוג יצאו לדייטים. והוא בעל תשובה, והיא חרדית. ושניהם גרושים, כן. עם ילדים. והם יוצאים לדייטים ומדברים. והיא אומרת לי, הוא אדם כל כך טוב. זאת אומרת, היא מרגישה הרבה מאוד חיבה ממנו ומסירות, והוא קשוב לכל הניואנסים של הנפש שלה. אבל אחרי זה בא אבל. אבל. היא באה מבית חסידי. והוא חזר בתשובה, הלך לכיוון הליטאי. הוא לא מעניין אותו הצבע החסידי. זה גם לא מתאים לו. הוא יותר אוהב את המדע המדויק הליטאי. ההלכות. יותר שכל, פחות רגש נאמר. אז כבר יש פה אבל. איך אני אסתדר עם זה? וזה בדיחה גדולה. בדיחה גדולה. היא הייתה נשואה עם המשמנה וסלטה של החסידות. אבל היא התגרשה ממנה, ולא סתם. אז זה בדיחה הדבר הזה, כי הרצון לקבל הנאה ותענוג של האדם זה סוג של מנגנון שמשמיד את עצמו. ככה אומרים חז"ל, יש לך 200 שקל, אתה רוצה 400. השגת את ה-400, אתה כבר רוצה 800.
זה מנגנון שמשמיד את עצמו פשוט. אז גם פה ככה, בכל העניינים, חברתיים, זוגיות, יש לך משהו ביד טוב. לא, אבל. היית תמצא חסיד, אבל שם יהיו חסרונות אחרים. כי אין שלמות בעולם הזה. תמיד יש. ואי ערב ואי בוקר יום אחד. תמיד. הכל בנוי מבוקר וערב. אור וחושך. ואנחנו צריכים לקבל את זה ולעשות את העבודה המתחייבת מול זה. האושר שבחיי הנישואים הוא לא תלוי בשום גורמים אובייקטיביים. הוא תלוי אך ורק בעבודת האדם, בגורמים סובייקטיביים, לא בגורמים אובייקטיביים. נקודה. כן. קודם כל, אדם צריך להיות בטוח בעצמו. זה דבר ראשון. אם היינו מחוברים לנפש האלוקית שבנו, היה לנו ביטחון עצמי בריא. מפני שיש בנו כוחות נהדרים, טובים מאוד, הכי מוסריים שיש. אז האלף בית הוא שאדם ישיג ביטחון עצמי. זה דבר ראשון. בזמן שאדם בטוח בעצמו, בכוחות האלוקיים שלו, והוא יודע שהכוחות האלוקיים שבו לא יחזבו, בשום מקרה הם לא יחזבו, אז הוא גם יכול להיות בטוח באחרים. זה שאנחנו לא בטוחים באחרים, זה בגלל שאנחנו לא בטוחים בעצמנו. ואז אנחנו ניגשים עם פחדים וחרדות לאחרים ולתרחישים שונים שמסביבנו. אבל אדם שהוא חזק, חזק מבפנים, ויודע שהפנימיות, העצמות האמיתית שלו, זה נפש אלוקית טהורה, וכשהוא בטוח בעצמו, הוא מרגיש שאין לו מה לפחד מאף אחד. החרדות השונות באות לא מבחוץ לבפנים, אלא מבפנים החוצה. הכל תלוי מה קורה אצלי בפנים. אז שבזמן שהאדם לא בטוח בעצמו, תודה, אז זה מוליד חוסר ביטחון עצמי. אז ממילא האדם כבר משקשק מכל דבר שקורה מסביבו. אז אני חוזר על מה שאמרתי. מה אמרתי? הבניין של חיי הנישואים או של חיים חברתיים, זה לא תלוי במה שקורה בחוץ, מחוץ לי. זה תלוי במה שקורה בתוכי. אין לי לחפש פתרונות בחוץ. הבעיות הם לא בחוץ, וגם הפתרונות הם לא בחוץ, אלא הבעיות הם בפנים אצלי, והפתרונות הם גם אצלי. את זה צריך ללמוד.
וכשלומדים את זה חזק ומתרגלים את זה, אז הרבה יותר קל בנישואים, בזוגיות, בחיים חברתיים. לא היו כאן מחלוקות חברתיות אם ככה היינו חיים. הודעות. הודעה אחת זה שאני בלי נדר מגיע עוד פעם לכאן בשבוע הבא ביום רביעי 25 באוקטובר, באותה שעה. אז תרשמו לכם, שבוע הבא יום רביעי 25 באוקטובר, ואנחנו נתחיל ב8:15 בלי נדר. והודעה שנייה זה תפילת ערבית. כל טוב. כדאי להירשם, אפרופו מה שדיברנו בעניין חברה וקהילתיות, כדאי להירשם וכדאי לראות איך נפגשים עוד פעם אחת בשבוע, מדברים, מדסקסים. חשוב מאוד. שלום נילי. וזיווג הגון.